תודה רבה, שלום לכולם. ותודה לזה פרופסור גבאי שרצה לפניי וקצת ליבן את חלק מהדברים, זה יחסוך לי את ההסברים לחזור עליהם. אנחנו עוברים עכשיו לתקופה הפרסית. התקופה הבבלית, עם ישראל גלו לבבל, הגמרא אומרת במסכת שבת, אומר רב יהודה, רב יהודה אומר, נון בית שנה לא עבר איש ביהודה, שנאמר על הערים, עשה בכי וני, ועל דעות מדבר קינה, מעוף השמיים ועד בהמה, נדדו הלכו, קראנו את זה בהפטירה של, של טישבוב, בהמה בגימטריה 52, 52 שנה לא עבר איש ביהודה. מבחינה ארכיאולוגית, בארץ ישראל, בתקופה הניאו-בבלית של גלות בבל, כמעט ואין שום ממצא כתוב מאותו תקופה בכל ארץ ישראל, גם במקומות שאנחנו יודעים שהיה שם יישוב, כמו השומרונים, הקוטים, גם אין כמעט שום כיתוב, אנחנו לא יודעים שום דבר על מה קורה בארץ ישראל באותו עת. עכשיו, טוב, מה קורה ביהודה? אמרנו, אין שום דבר. מה קורה בשאר ארץ ישראל באותה עת? בגליל ובעבר הירדן, אחרי הגליית עשרת השבטים, ומאוחר יותר, אחרי ההתמוטטות של האימפריה האשורית בזמן יאשיהו, אז אנחנו ממש לא יודעים מה קורה שם. יש שם כמה יהודים, בדברי היום הם מוזכר שחזקיהו אחרי גלות אשור שולח לאנשים לבוא לירושלים, באים אנשים גם מזבולון וכולי, יש בודדים שנשארו, אבל מבחינה שלטונית אנחנו לא יודעים הרבה. השומרונים הם במרכז הארץ ואנחנו נדבר עליהם. בדרום ארץ ישראל יש פלישה אדומית. יש פלישה אדומית, היא כבר רומזה בספר יחזקאל. ביחזקאל יש כמה וכמה נבואות נגד אדום, חלקם על הסיוע שלהם לבבלים, וחלקם בהמשך על זה שהם פולשו כנראה לארץ ישראל. בתחילת בית שני הם יושבים בדרום יהודה, המחוז נקראת אדומיה. עכשיו, הבבלים, שלא כמו האשורים, לא השקיעו הרבה בשטחים הכבושים שלהם. אם העם הנכבש מוכן להישאר שם ולהיות משועבד לבבלים, מה טוב. אם לא, באו הבבלים, החריבו אותו, ולא השקיעו שום מאמץ לשקם את המקום, את הכלכלה, שלא כמו האשורים לפני כן. ולכן הארץ בעצם חורבה, לא רק ארץ יהודה, גם פלשת. אנחנו יודעים מכתובות שנבוכנצר החריב את אזור פלשת, ובעצם, כפי שאמרתי, אין כמעט שום תיעוד על מה שקורה בארץ ישראל מאותם שנים. המקום היחידי שהמלך נבוכנצר השקיע בו הוא אזור ריבלה שבלבנון. עכשיו ריבלה זה המקום שבו הייתה מפקדתו של נבוכנצר, והוא במלחמה של הבבלים נגד ירושלים, הוא בעצם יושב בריבלה. ריבלה נמצאת על גבול סוריה לבנון היום, באזור הרמל, עיר קוסייר, היו שם קרבות לא קטנים בזמן של מלחמת האזרחים שם. עכשיו למה הוא יושב שם? כי הוא דבר אחד רוצה, וזה ארזי הלבנון. את ארזי הלבנון הוא מוריד מלבנון, ואיכשהו מביא אותם עד בבל בשביל לבנות שם, להשתמש בהם כקירוי לארמונות שלו ולכל מיני בניינים חשובים שהוא בונה. אז הכתובות כמעט היחידים של נבוכנצר, זה מה שאנחנו רואים כאן בתמונה, שנמצא עד היום במקום שנקרא בריסה בבבל, הציור של נבוכנצר נלחם עם אריה, כפי שרואים אותו כאן ובסכימטי, והמקום השני הוא מול, יש עוד כתובות של נבוכנצר בכתב יתידות, אבל עתיק יותר, שהוא עומד מול ארז לבנון. ונבוכנצר פה כותב על כוחו וגבורותיו, הוא לא כל כך מדבר על המלחמות שלו, אבל הוא מזכיר שמה שחשוב שהוא תמיד שלח בתמידות חיילים לשמור על תושבי האזור האלה בשביל שיוכלו
לכרות את ארזי הלבנון ולהביא לו. אז זה אז בעצם הכלכלה, מבחינת הכלכלה, האינטרס היחידי שהיה לו בכל ארץ ישראל באותה עת, זה האזור הזה שריבלה בלבנון, ששוב אנחנו יודעים מהפסוקים שהוא ישב באזור ריבלה. עכשיו, פה אנחנו רואים מצד שמאל תמונה של ארזי לבנון לפני למעלה מ-100 שנה, בצד ימין רואים ארז לבנון שגדל בארץ ישראל בנאות קדומים, ארזי לבנון לא גדלים טוב בארץ ישראל, לא מספיק קר, והם לא מגיעים לגודל שהם הגיעו שהם מגיעים או הגיעו בלבנון. עכשיו, עם ההתחממות הגלובלית, גם הארזים בלבנון נמצאים בסכנה. ארזי הלבנון זה הסמל שנמצא על הדגל של לבנון. עכשיו, אנחנו עוברים לתקופה הפרסית. מהתקופה הפרסית כבר יש לנו הרבה כתובות. אנחנו אוסף כתובות מהמצודה בערד, מהתקופה הפרסית, וגם בבאר שבע, אוסף של כתובות בתל באר שבע. מה יש לנו בכתובות הללו? אז כפי שכבר אמר פרופסור גבאי, איך אנחנו מזהים שמות? על פי המרכיבים של השם. אם זה השם יוד כבב כזה יהודי, אם זה מרכיב של איזה אל בבלי, זה בבלי, אם זה אדומי, אם זה מואבי, אם מופיע שם כמוש, אני יודע שזה מואבי, אם מופיע שם מלקום, אני יודע שזה אמוני. אז בבאר שבע השמות הם לרוב אדומים או ערבים, ומדובר שם במיסוי, רשימות של מיסים שהביאו חקלאים כנראה בפקודת המלך. בערד יש, ערד הייתה כנראה תחנת ביניים להעביר הודעות, ושם נתנו לפרשים או חמרים מספור ודברים כאלו, ושם יש יותר שמות שמים. אוסף נוסף של כתובות התגלתה במקום שנקרא חירבת אל קום, וזה זיהוי של העיר מקדה בשפלת יהודה. כאן יש מעל 500 חרסים עם כתובות, כל אלו הם בארמית, גם בארד, גם באר שבע, השפה הארמית השתלטה בעצם על ארץ ישראל באותו עת. תאריכים, גם, שוב, כפי שהוזכר, שמות בבליים, ניסן, אייר, סיוון, התאריכים האלו גם משמשים פה בתקופה הפרסית. יש עוד אוסף זה שאנחנו נכנס עוד מעט, של ודי דליה והשומונים. מה לגבי יהודים? אז שוב, יש כמה שמות יהודים, אבל מה לגבי יהודים? אז המלך הפרסי קורש מאשר לעם ישראל לשוב לארצו. כתוב שהיהודים ישבו וישבו הכהנים והלווים מן העם המשורים והשוערים והנתינים בעוריהם, בכל ישראל בעוריהם. הגמרא בבוב מציע בדף כ"ה, דף כ"ח, מבינה מכאן שעולי בבל התיישבו בכל מרחב ארץ ישראל, כולל הגליל, עבר הירדן, הכל, עד נהר פרת. כך מבינה הגמרא מהפסוק הזה. אבל מה שאנחנו יודעים על, שוב, על המקומות האלה, מעט מאוד מה קורה בתקופה הפרסית. אבל יש התייחסות כן ליהוד מדינתא, מדינת היהודים. וכפי שאנחנו רואים כאן, הפסוק בעזרה, שצרי יהודה מספרים שהם עזלו, הם הלכו ליהוד מדינתא. כפי שאמרתי, לא יודעים על הגליל ועל עבר הירדן הרבה מאוד. מהם הגבולות של יהוד מדינתא, כפי שאנחנו מכירים? אז הדבר ראשון, אנחנו משתמשים בתיאור של שיקום חומות ירושלים בספר נחמיה. נחמיה ב... פרק ב' ג' ועוד מדבר על שיקום החומות, הוא מתאר את האנשים שהשתתפו לפעמים שמות של אנשים, לפעמים שמות של ערים, והרשימה הכפי שלפניכם, יריחו, תקוע, גבעון, מצפה, יש אחד מירון אותי,
בית הכרם, זנוח, בית צור וקהילה. מה המקומות האלה אומרים לכם? כל המקומות האלה הם די קרובים לאזור ירושלים מסביב, כפי שאנחנו תכף נראה על המפה. תקוע, כתבתי שם ביידיש ינם שטטל, כי כתוב שם שאנשי תקוע, העשירים של תקוע, לא רצו להשתתף במפעל האדיר הזה של החומות. וחופץ חיים זצ"ל, כשהוא היה מנסה לאסוף כספים בשביל מטרה, ואנשים לא רצו לתת, הוא היה עוד צועק עליהם, שהם יהיו כמו ינם שטטל. אבל אנשי תקוע עד היום, כל מי שקורא ספר נחמיה, איזה בושה יש להם לאנשי תקוע, רואים שהם לא השתתפו, אומר לעתיד לבוא, אתם לא נותנים בשביל מקווה, לא נותנים בשביל זה. ככה יהיה כתוב בספר שאתם לא נתתם. אוקיי. זו המפה, המפה הזאת מגיעה מהספר שלי שלוש ארצות לשביעית, מפת לוויין. הקו האדום זה הקו הצפוני של אזור יהודה בסוף בית שני, אבל הקו הכחול, הוא לא בדיוק מופיע ככה בספר, הקו הכחול הוא יהוד מדינתא בשלב הקדום, כלומר גם בתקופה הפרסית וגם בתקופה, בתחילת התקופה החשמונאית. מספר לכם אנקדוטה קטנה, כשעשיתי את המפה והכנתי את המפות האלה מחומר גלם, החלטתי להכניס פה את העיר בני ברק, שהיא עיר מודרנית והיא לא קשורה לסיפור הזה של השלוש ארצות שמדבר על מקומות היסטוריים. למזלי, כשהבאתי והבאתי את הספר לרב חיים קניאבסקי שליטה, אז השאלה היחידה שהוא שאל אותי, איפה בני ברק במפה? אז מהר הלכתי וחיפשתי ומצאתי את הזה, וזה הצלח את המבחן. אוקיי, המקומות שמופיעים כאן, יריחו, בית אל, בית חורון, אמאוס, הזיקה, תל הזיקה, בית צור ועין גדי. המקומות הללו הם, הקו הזה הוא גם על פי ספר מכבים, שב פה אחד שהדיר את ספר מכבים, הקו היה רשע בשם בקחידס, כשהוא הרג את יהודה המכבי, כשהוא עזב את ארץ יהודה, הוא השלים עם המציאות שאת יהודה הוא לא יכבוש ולא יכניע, אבל רצה לשמור אותם בסגור. אז הוא בנה קו של מצודות, וחלק מהקו של מצודות מכיל פה את השמות הללו, יריחו, בית אל, בית חורון ואמאוס. המקומות הללו גם מופיעים בנושא הזה בספר על, במסכת שביעית. במשניות ובירושלמי, אז אנחנו רואים את הקו, אז זהו קו ששוב נשאר עקבי, כפי שאמרנו, מהתקופה הפרסית ועד התקופה החשמונאית. עכשיו, לזיהוי של אזור יהוד, יהודה, יהוד מדינתא, אנחנו משתמשים בשני סוגים של חומרים. קודם כל, מטבעות. מטבעות, אלו מהמטבעות היהודים הקדומים ביותר שישנם בידינו. אני לא אכנס לשאלה למה אין מטבעות מבית ראשון, כי זה נושא בפני עצמו. אבל מטבעות יהד והתפרוסת שלהם, והדבר השני, אלה הם טביעות על ידיות של קנקנים עם השם יהד. אז בעצם זה לא אומר, כמובן, מטבע יכול לפעמים לצאת מגבולות המדינה כנל עם קנקן, אבל בעצם רוב התפרוסת מלמד אותנו את הגבולות. אז כמה מקומות, בשנים האחרונות אגב מוצאים מטבעות יותר, כי בשנים האחרונות מנפים את החומר ובודקים אותו יותר, המטבעות האלה הם קטנים. אם אתם חושבים שהשקל שיש לכם הוא קטן, השקל הוא העתק של מדינות יהד, וזה מה שכתוב על גב השקל, שלוש אותיות יהד, והמטבעות האמיתיים הפרסיים הם שליש הגודל מהשקל שיש אצלכם בכיס. אז קשה היה למצוא, היום שוב ימינו יש טכניקות יותר לדאוג שלא ילכו לאיבוד. אז זה מקום שנקרא אל מוקטיר, דובר על האי, זו אולי הצעה למקום של האי, אבל המקום הזה גם מבית שני, היה שם יישוב, היה שם מקוואות, ושם התגלו מטבעות של, שם התגלו מטבעות יהד. קריית יערים, בשנים האחרונות נערכו חפירות, לא מצאו שם מטבעות, אבל יש שם חרסים מהתקופה הפרסית. הרדאר, נבי סמואל, שזה מצפון ירושלים, באזור המזרח,
קרנטל, שזה ליד יריחו, שם גם התגלו מטבעות. אני מראה פה את עין גדי, בעין גדי לא מצאו מטבעות, אבל מצאו שם טביעות יהד, ויש שם, הייתה שם יישוב גם מבית שני, בית צור בדרום, ובמערב, בקו סוף השפלה, חיבת קייפה, מקום שהתגלה גם בעשר שנים האחרונות, שמשוייך לדוד המלך, אבל גם בימי בית שני, גם בתקופה הפרסית, מצאו שם מטבעות, מטבעות יהד. עוד תמונה מחיבת קייפה, תל הזיקה, גם שם חפירות בשנים האחרונות, הזיקה עיר מבית ראשון, גם מופיעה ברשימות בנחמיה, וגם גם פה התגלו מטבעות יהד. המקום היחידי שבעצם חורג מקו הגבול שאמרנו, היא העיר גזר. כי בגזר מצאו 8 טביעות של יהד, גזר לא הייתה עיר יהודית עד הרבה שנים אחרי יהוד מדינתא, עד התקופה החשמונאית, כך ש... אוקיי, אין לנו הסבר לכל דבר, אבל בגזר מצאו, כפי שאמרתי, זה יוצא מן הכלל 8 טביעות. כפי שאמרתי, המקומות האלה, בית חורון, אמאוס, מופיעים גם במשנה בירושלמי שוויס כקו הגבולות. עוד אתר, לפני שנחזור לשוויס, רמת רחל, אתר חשוב מאוד בדרום ירושלים, שם התגלו כ-30% מכל טביעות היהד שהתגלו, התגלו שם ברמת רחל. התפרוסת של מטבעות יהד, זו מפה ממאמר של דוקטור דונלד אריאל מרשות העתיקות, שהוא היום המומחה למטבעות. המטבעות הצהובים הם מטבעות יהד שהתגלו, וכמעט כולם התגלו בתוך התחום של הגבול שאמרנו של מדינת יהד. יוצא מן הכלל מטבע אחד שהתגלה בהר גריזים, שזה ודאי לא היה שייך ליהוד מדינתא, כפי שאנחנו נראה. המפה הזאת גם מהספר שלי שלוש ארצות לשביעית, הקטע הכתום והקטע האפור של ידו, זהו תחום יהודה בסוף בית שני, אבל תחילת מדינת יהוד מדינתא, כפי שאנחנו רואים פה בקו הכחול, זו האזור שתחמנו מקודם. עכשיו, מה קורה במקומות אחרים? למשל, אזור לוד ואונו, המקומות האלה מופיעים גם במשנה. יש רשימה של מקומות שהם בתי ערי חומה בסוף מסכת ערכין, ויש שם רשימה גדוד, חדיד ואונו וירושלים חן כיוצא בהם. והגמרא אומרת שם, למה מנעו את אלו? שאלו בני הגולה, מצאו אלו וקידשום. כלומר, עולי הגולה, הם מצאו את המקומות האלה, לוד ואונו, זיהו אותם כבתי ערי חומה וקידשו אותם. אז אנחנו רואים שכן היה יישוב יהודי מחוץ ליהוד מדינתא. אוקיי, ישבו שם יהודים, אבל כנראה שמדובר פה באוכלוסייה מעורבת. סיפור מעניין יש לנו בנחמיה, כשאויבו אמר, שאנחנו תכף נתייחס אליו, סנבלט רוצה להיפגש איתו, אז הם מחפשים כאילו מקום ניטרלי. המקום הניטרלי שהם בוחרים זה בבקעת אונו. בנוסף לכך, בתקופה החשמונאית, הסלבקים, היוונים, לאט לאט, מוסרים שטחים ליהודים. המקום הראשון שמוסרים זה האזור הזה של לוד, אפרים ורמתיים, שכנראה שוב הם היו אוכלוסייה מעורבת, וזה המקומות הראשונים שמוסרים אותם ליהודים. אז היו יהודים שישבו בשטחים אחרים, ישבו יהודים גם על פי הפסוקים, גם באזור לחיש, גם באזור מרשה, אבל מרשה הייתה עיר נוכרית, לחיש גם העדות הארכיאולוגית, היה שם יישוב בתקופה הפרסית, אבל אין שם עדות ליהודים שישבו שם. יושב, זה לא אומר שלא ישבו שם יהודים, אבל זה לא היה חלק משלטון יהוד מדינתא. אוקיי, האויבים של מדינת יהוד, בפסוקים יש לנו שתי דמויות, סנבלט החורוני וטוביה עבד העמוני. נחזור לסנבלט, בוא נדבר על טוביה עבד העמוני. בעבר הירדן יש אחוזה עם ארמון, כפי שאנחנו רואים אותו פה בתמונה, שניתן לזהות אותו כארמון בית טוביה. עכשיו, המבנה הזה הרבה אחרי התקופה הפרסית, יוסף בן מתתיהו מדבר על הארמון הזה, מי שמבקר היום בירדן ומגיע למקום הזה, זה כדאי, אם כי זכיתי רק פעם אחת, להגיע. המקום הזה נקרא קצר אל עבד, פירושו הארמון של העבד,
והשם טוביה גם מופיע פה, אז יש לנו טוביה עבד, אנחנו באזור המון, אז זה משייך אותו לטוביה עבד המוני, אולי שמוזכר בספר נחמיה, הייתה לו פה אחוזה, האזור הזה רוצף במים, עוד פעם רואים פה את הארמון, וכאן הכתובת טוביה. האויב הכי גדול של נחמיה היו השומרונים, ובתנך יש לנו אחד בשם סנבלט, סנבלט אחרוני, לא מוגדר בפסוק מה הייתה תפקידו, אבל עוד אוסף של כתובות הם הפפירוסים שהתגלו בוואדי דליה, שטרות מזמן התקופה הפרסית, שוב כתובים בארמית, השמות שם כמעט כולם עם שם השם יודקי וכולי, השומנים משמשים, עובדים את השם אלוקי ישראל, ובאחד מהם הייתה חותמת של יהו בן סנבלט פחד שומרון, ורואים אותו בתמונה, בתמונה בצד שמאל, במרכז התמונה, הבולה הזאת נמצאת היום במוזיאון ישראל. עכשיו, מהשטרות האלה אנחנו יודעים שהייתה גם שומרון מדינתא, ואנחנו רואים פה מטבע משומרון מדינתא, הייתה גם שומרון בירתא, לא הבירה של שומרון, אלא המצודה של שומרון, שכנראה הייתה ביר שומרון עצמה, וסנבלט מוזכר כפחת, כלומר, פחה כמו נחמיה. אז סנבלט שמוזכר הרבה בנחמיה, אבל תפקידו לא מוגדר, הארכיאולוגיה מלמדת אותנו מה היה תפקידו הרם. במוזיאון ישראל אתם רואים מצד ימין שני רגליים של כיסא, בצד שמאל רואים ציור של דריווש או אחשוורוש יושב על כיסא מלכות, שימו לב שהרגליים בתמונה הימנית הם זהים לציור, אז אולי שני הרגליים שאנחנו רואים כאן שבמוזיאון הם מכיסא של פחד שומרון. מה? הציור הוא תבליט שהתגלה בפרספוליס, שזה הארמון השני של מלכי פרס. הכל אגב נמצא מבחינה הזאת בספר שלי על פורים. טוב, מה קורה בירושלים? נחמיה משקיע הרבה מאמץ לשקם את חומות העיר. היום מהחפירות הארכיאולוגיות אנחנו מגלים שהחומות בזמן בית שני לא נבנו מקשה אחת, השתמשו בשרידים של חומות מזמן בית ראשון. שימו לב בתמונה, אתם רואים פה תפר, החלון הזה נמצא בקרדו בעיר העתיקה, מצד ימין זו חומה מזמן בית ראשון, מצד שני חומה מזמן בית שני. בנוסף לכך, המגדל הישראלי, שלצערנו כמעט ואי אפשר להיכנס אליו היום, מצד ימין שרידים של מגדל בזמן בית ראשון, שהשתער לגובה של 5 מטר, ומצד שמאל רואים שם עוד קיר שחובר אליו, וזה מתקופת בית שני. אז הבנייה שדרשה מאמץ פיזי רב, חסכו, על ידי שפשוט מילאו תפרים בין קטעי חומה שנשארו שם. ובסוף, גם אחרי חידוש וחנוכת העיר, והעיר רחבת ידיים גדולה ועמד בתוכה ואין בתים בנויים. זו עיר גדולה עם בכל זאת לא הרבה בתים. ובסוף נחמיה צריך להביא אוכלוסייה, 10% מהאוכלוסייה בשביל לשבת בירושלים. מה הייתה היקפה של העיר בתקופה הפרסית? אז נגיד ככה, תכף אנחנו נראה מפה ונדון בנושא הזה. עכשיו כאן אנחנו רואים בתחתית התמונה, כאן בתחתית התמונה, כאן האזור הזה, זו החומה שקניון מצא בירושלים במזרח עיר דוד. תתעלמו מהבנייה כאן כי זה משהו מאוחר, וגם פה אנחנו רואים המשך של אותו חומה מזרחית של מזמן בית ראשון. אולם, זה גם המשך, אולם מתברר שבבית שני בנו חומה במקום לבנות על פי התוואי הקיים ולהשתמש בחלקים שנשארו, חתכו חלק מהעיר ובנו את החומה על ראש השלוחה ולא באמצע מדרון כפי שהיה. הרבה שנים טענו שהחומה הזאת היא חומה מהתקופה החשמונאית, אבל
לפני כמה שנים, ארכיאולוגית אילת מזר פרקה את המגדל שראינו בתמונה, ומצא מתחתי הכלים מהתקופה הפרסית, ואמר, זה ברור עכשיו מהתקופה הפרסית. עכשיו אנחנו רואים פה את המגדל השני, המגדל הדרומי, מי שהולך לעיר דוד, לגן הלאומי, רואה את החומה הזאת, שוב, כפי שאמרנו, על פי קניון, סליחה, על פי אילת מזר, מדובר פה בחומה מזמן, מתקופה הפרסית, כלומר חומת נחמיה. עכשיו, אנחנו רוצים לדבר על מה נשאר בירושלים מהתקופה הפרסית. מעט מאוד, מעט מאוד מבחינה ארכיטקטונית, כלומר קירות ודברים כאלה לא מוצאים. המקום היחידי שמוצאים שרידים ארכיטקטוניים הם בשטח E. שטח E נחפר על ידי יגאל שילה, ואנחנו רואים פה את הקטע, ופה נשאר שרידים של שכבה מהתקופה הפרסית, המקום היחידי בירושלים, שכבה 9. עכשיו השאלה, למה בדיוק פה ומה זה מלמד? היו כאלה שאומרו, אם רק פה מצאנו, סימן שאנחנו מדברים פה על כפר קטן, אין כאן היגיון שבנו חומה. אבל האמת היא, זה לא מה שקרה כאן, ושימו לב, פה זו מפה של זו מפה של עיר דוד. המפה הזאת היא מהפרסום של החפירות של יגאל שילה, קדם 53. ראש השלוחה, אנחנו רואים אותו כאן, אזור מעיין הגיחון כאן, ועכשיו אנחנו נראה איפה הייתה החומה. החומה מזמן בית ראשון הייתה באמצע המדרון, ואילו החומה מזמן בית שני בראש המדרון. כלומר, את המדרון הותירו מחוץ לעיר. למה עשו את זה? כנראה שהיו שם מפולות, זה מדרון די תלול, והחליטו להשאיר את זה בחוץ. עכשיו, קרה פה דבר מאוד מעניין. היות והשאירו את זה בחוץ, אז בהמשך לא בנו מעל השטח הזה. אז כשבנו את החומה בראש המדרון, השכונה שהייתה בחוץ נשארה מחוץ לעיר, ולמשך דורות היא לא הייתה בתוך העיר. אז מה קורה בתקופה הליניסטית? בית קברות. הייתה פה בית קברות כנראה יהודי. ויש תמונות של השלדים, הכל בפרסום של קדם 53. בית קברות יהודי מתקופה הליניסטית בירושלים, לדעתי זה המקום היחידי שבעצם מצאו משהו מסודר, וזה שם בשטח E. מעל זה בסך הכל טרסות חקלאיות. אז היות ולא בנו מעל, אז זה נשאר במקום, וככה שרד הקטע של השכבה הפרסית. עכשיו מקומות העיר בנו מעל והרסו כל השרידים. ולא נשכח שאנחנו מדברים פה על עיר גדולה, הרחבת ידיים, בתים במעט, כך שגם מבחינה ארכיאולוגית זו הסתברות, אתה חופר באיזה מקום, אתה לא יכול להבטיח שתמצא בדיוק. אבל מצאו מטבעות יהד בזמן האחרון גם בחניון גבעתי, מגן ברושי לפני 40 שנה מצא מטבע יהד בהר ציון, בכתף הינום גבי ברקאי מצא בבית הקברות, כל הסימנים שהיה פה יישוב די רציני. עכשיו עוד נקודה חשובה, טוב, זה שטח E כפי שאתם רואים, ושם הוא מצא את השכבה הפרסית. זו מפה סכימטית, השאלה היא מה הייתה גודל העיר בזמן התקופה הפרסית. אז בתחילת בית ראשון, רוב החוקרים סבורים שרק עיר דוד הייתה כלולה בתוך החומה, בתקופה של חזקיהו הוסיפו את הגבעה המערבית, שזה הרוב היהודי והרוב הארמני. עכשיו, בזמן בית שני, גם רוב החוקרים סבורים שבתחילה רק השטח הזה היה בתוך העיר, רק עיר דוד, ורק לאחר מכן, בתקופה החשמונאית ואילך, התווסף האזור שוב של הר ציון, הרוב היהודי והרוב הארמני. אבל יש כאן בעיה, והבעיה היא שאם הוא העתיק את קו החומה לראש הגבעה, אז הוא הרחיק את זה ממעיין הגיחון. אז מקור המים ברור שזה בריכת השילוח, ובריכת השילוח ודאי שהוא לא השאיר אותה מחוץ לעיר. אז עם זה מתמודדים החוקרים, אם זה לא כלל את הגבעה המערבית, איך נחמיה כלל את בריכת השילוח, מה בדיוק הוא עשה. בכל אופן, קשה להגיד בוודאות שהיא לא הייתה עיר גדולה, יש גם עוד ראיות, כמות השערים שהיו בתוך העיר הזאת, די מלמד שאנחנו מדברים על חומה בסדר של העיר, כפי שהייתה בסוף בית ראשון, אבל היא לא הייתה מיושבת הרבה, כפי שהפסוק אומר, ולכן הממצא הארכיאולוגי דל, אבל קיים. עכשיו,
להר הבית ובית המקדש. מה אנחנו יודעים על בית המקדש בתקופה הפרסית? המשנה מדברת על הר הבית 500 אמה על 500 אמה רבוע. היום הר הבית הרבה יותר גדול מ-500 אמה על 500 אמה, זה משהו מלבני. הכתלים מצפון לדרום הם 500 מטר, שזה בוודאי יותר מ-500 אמה. אבל בקיר המזרחי יש את התפר המפורסם, כפי שאנחנו רואים אותו כאן, שדי מלמד שמצד שמאל, דרומה, זו הקטע שהוסיף הורדוס. הורדוס הוסיף שטחים להר הבית כשהוא בנה אותו מחדש, וזה על פי יוסף בן מתתיהו. וכאן אנחנו רואים את התפר יותר קרוב. מצד ימין רואים את הקיר המקורי הקדום יותר, לפני התוספת של הורדוס, ומצד שמאל את התוספת של הורדוס. מי בנה את הקיר הזה? יוספוס משייך אותו לשלמה המלך. היום חוקרים מטילים בכך ספק גדול, אני לא אדון פה בנושא הזה. עכשיו, אחד הדברים שהחוקרים שוברים את הראש כבר 150 שנות מחקר, זה בדיוק איפה היה הר הבית המקורי ואיפה התוספת. ואני אביא פה ספר דף מהספר ועשו למקדש, מידידי שנמצא פה, הרב זלמן קורן שליטה, ש... ככה תוחם את הר הבית המקורי ואת התוספות. אני לא, יש כל כך הרבה דעות בנושא שאני לא אכנס לנושא הזה. אבל אם אנחנו רוצים כן לדעת קצת על המקדש בירושלים, אנחנו נצטרך איכשהו ללכת למקום אחד שכן חפרו מקדש מאותו זמן, וזהו לא אחר מאשר בהר גריזים. אז בואו נרוץ לסיפור של אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון מגיע לארץ ישראל, כובש את ארץ ישראל, השומונים מקבלים אותו ותומכים בו, ואילו היהודים והכהן הגדול שאותה עת, שמעון הצדיק, או ידוע שמו בפרסית, מתנגדים לו. כשהוא מגיע לארץ ישראל, הוא הולך לשומרונים, אתם תמכתם בי, אני חייב לכם מה אתם רוצים בתמורה, והם אומרים, אנחנו רוצים להחריב את בית המקדש בירושלים. פה רואים את אלכסנדר על סוסו, זו פסיפס, הפסיפס הזאת ידועה מפומפי, שפה מצד שמאל נראה אלכסנדר נלחם עם המלך הפרסי דריווש האחרון. טוב, אז שמע את זה שמעון הצדיק, זה גמור ביום הבדף סמכתת, ושמעון הצדיק יצא לקראת אלכסנדר, כשאלכסנדר ראה אותו הוא ירד מסוסו והשתחווה לו, אני לא אחזור כל הסיפור, הזמן קצר, והוא השתחווה לו, ובמקום זה הוא העניק ליהודים את הזכות, לא להחריב את בית המקדש, והעניק להם את הזכות להחריב את המקדש בהר גריזים. עכשיו, המקדש בהר גריזים אינו קשור לדמות יונה, בתחילת מסכת חולין. הדמות יונה התגלה בתקופה הרומית יותר מאוחר, וזה היה מיעוט האנשים. המקדש הזה, כפי שאומר היעיבץ ביום הסמכתת, המקדש הזה היה מקדש להשם. השומונים סברו שההר שנבחר הוא הר גריזים. מה הסיפור שהמקדש? אנחנו רואים פה את הר גריזים והריבל, עוד תמונה של הר גריזים מצפון, וכאן נערכו חפירות ארכיאולוגיות. למה זה חשוב לנו מה היה בהר גריזים? כי הסיפור הוא שסנבלט לקח חתן את האח של הכהן הגדול בירושלים, ורצו להעיף אותו מהכהונה בגלל זה. הסנבלט אמר, אני אבנה לך מקדש בהר גריזים, שנראה בדיוק כמו המקדש בירושלים. עכשיו, נערכו פה חפירות, המעניין הוא שחוקרים הטילו ספק גדול בתיאור הזה של מגילת תענית, שאלכסנדר, בזמן אלכסנדר כבר עמד המקדש על הר גריזים, כאשר על פי יוספוס הראשון שבנה את המקדש הר גריזים היה אלכסנדר, הוא זה שנתן רשות לבנות. בנוסף לכך יוחנן הורקנוס החשמונאי 200 שנה אחר כך הוא זה שהרחיב את המקדש הר גריזים. אז הם הטילו ספק בדיוק של מגילת תענית. אבל החפירות של מצחק מגן שאנחנו רואים כאן בתמונה בהר גריזים לא הותירו שום ספק. זה ברור שהמקדש הזה עמד כבר בתקופה הפרסית, הוא חרב בשלב מסוים ונבנה שוב בתקופה הלניסטית, ושוב חרב על ידי יוחנן הורקנוס. אז
הארכיאולוגיה מראה בדיוק כמו שכתוב במגילת תענית. אנחנו רואים פה כמה תמונות. מה אנחנו יודעים מהצורה של המקדש בתקופה, בשלב הראשון, תקופה הפרסית? אנחנו רואים פה די רבוע, אם כי הקירות לא 100% מקבילים, והשטח הזה פה, זו הקיר המערבי שמקביל לקודש הקודשים. שימו לב, האוריינטציה היא לא מדויקת צפון דרום חוץ מהמבנה עצמו, ולהבדיל המקדש בירושלים עומד בדיוק ככה, הקירות של הר הבית הם לא בדיוק צפון דרום, אבל המקדש עצמו כן היה במדויק צפון דרום. מה מצאו שרידים? גרם מדרגות מרשים מצד מזרח שעדיין עומד. יש התייחסות בספר יחזקאל לתאי השערים, שלושה תאים מפה ושלושה תאים מפה. עכשיו, אולי אשר חנית מאז בתאיו מפה ומפה, מאיפה זה מגיע? מכינות, כינה י"ב, אבל הוא גם מתייחס לתאים. עכשיו יש פה מחלוקת רש"י והגרו איך התאים היו, האם התאים היו לרוחב או לאורך. הציור מימין של בעל התוספות יום טוב שמצייר את התאים כפי רש"י לרוחב, והמפה של הגרו כפי שאנחנו רואים אותו, התאים לאורך. עכשיו פה אנחנו רואים את התאים לאורך, שוב זה לא בא להכריע בשום דרך, אבל אפשר לשער, ואלה סוגי שערים שהיו מוכרים בארץ ישראל באותו עת. כאן אנחנו רואים את השרידים של השער הצפוני, קצת קשה לזהות אבל סימנתי אותו פה במספרים. דבר נוסף שאנחנו רואים פה במקדש הזה, חצרות כתורות בשביל לאכול קורבנות, וזה כפי שאתם רואים פה בפסוק, מופיע בספר יחזקאל וגם מופיע כאן. פה החץ האדום מצביע על החצר הכתורה מזמן התקופה הפרסית, וזו מהתקופה הליניסטית. עכשיו, היה מקום שם בארגזים, השומונים בכלל אינם מתייחסים למקום הזה, הם טוענים שלא היה מקדש ולא שום דבר, אבל הקיר המערבי הם אומרים זה מקום 12 האבנים, אצלם בתורה כתוב לבנות מזבח בהר גריזים ולא בהר עיבל. כשמצאו את המזבח בהר עיבל זה עשה להם הרבה צרות. אז כאן השטח הזה, כפי שאומר מגן, היה כאילו מקום קודש הקודשים, וכפי שאמרתי, האוריינטציה שלו, אני מיד גומר, האוריינטציה שלו בדויק צפון דרום, מזרח מערב. עכשיו, על השומרונים עצמם, הם עדיין עובדים את הר גריזים, זהו הכבשים לזבח הפסח. פה שחיטה סקוסי ויסול להם על הגב, אבל יש לי סרט, אבל אני לא אראה לכם את זה כי אגודת צער בעלי חיים לא מרשה. מה? גם קשה לראות, אבל יש לי. וכאן אנחנו רואים את הכבשים כשהם בדרך לצלי. אבל אם אנחנו נסכם את הדברים, למרות שמדובר במציאים דלים יחסית, ישנם הידיעות הארכיאולוגיות לקיומה של יהוד מדינתא בתקופה הפרסית בתוך אותם אזורים המוכרים לנו מקורות תנ"ך וחז"ל. בירושלים התגלתה במקום אחד שרידים ארכיטקטוניים של שכבה השייכת לתקופה הפרסית. אמנם בשער העיר אין ממצא דומה, אבל יש מעט מטבעות, ואילו שער השרידים כנראה נהרסו על ידי הבנייה המאוחרת. העובדה שהשכונה הפרסית נשארה מחוץ לקו החומה החדש ואין מעליה בנייה מהתקופה הליניסטית, מלמדת בבירור שמדובר בחומה שנבנתה בתקופה הפרסית, או כפי שהוכיח אלת מזר במצאה שמצא מתחת המגדל הצפוני. ניתן לקבוע בצורה ברורה שמדובר בחומת נחמיה, מה שאנחנו רואים היום. גם השתמשנו במצאה בארגזים להוכיח את אמינות התיאור של מגילת תענית, וגם להקיש ממנו להבדיל לבית המקדש בירושלים. תודה.